עושה ההפתעה למקהלה, הם לא יודעים שהם הולכים לשיר איתי את השורות החוזרות של ירושלים של זהב, אבל הם מכירים את השיר, אני חושבת, נכון? כן. מרטין שד, הוא עובר מסולם לסולם בלי שום בעיות, ואנחנו בלי להתכונן שרים את ירושלים של זהב, ואתם תצטרפו אלינו, בסדר? אפשר עם ההקדמה שלי? עבדתי עליה חורף שלם.